אני אגיד יותר מזה, גם אם אני הולך לעבוד עכשיו, זה לא אומר שאני בסדר, זה לא אומר שאני ישן טוב בלילה. גם אם אני עובד עכשיו עבודה מלאה, אפילו לא פעמיים בשבוע, אין לי שום מענה, וגם אם אני אקבל אחוזי נחות, אז מה אני אקבל 1,000 שקל בחודש? 20% נחות זה 1,050 שקל בחודש. מה אני אמור לעשות עם הכסף הזה? איך זה עוזר לנו להשתקם? איך אנחנו נדבר בכוונה על הנובה שזה כולם צעירים? איך אתם עוזרים לנו? כן, לקחת את זה, לא לשקוע, לא לגרום לנו לא לעבוד ולא לעשות דברים. איך אתם משפרים אותנו? לשקם. אנחנו כולנו, אני מבטיח לכם, אף אחד לא הולך להתעשר על ביטוח לאומי. כולנו רוצים להשתקם, לחזור לחיים מלאים, ואתם שמים לנו כרגע מקלות ברגליים. יעל.